חידום מסתבך, אני באה אליכם, אני באה אליכם. האוטו שט על פני הכביש, כנראה גם הוא מרגיש, אני באה אליכם, אני באה אליכם. בקיצר, מה שרציתי להגיד זה שפתאום יש איזה לקוחה שאתן מכירות אותה והיא מגיעה אליכם כל שלושה שבועות למילוי ופתאום היא לא באה ועובר עוד שבוע ועוד שבועיים ועוד חודש ווואלה היא איננה ואתן לא מבינות מה קרה. מקווה שאת מכירה את המשפט תירוצים תרמוצים כמו חול ואין מה לאכול, ואני מקווה שתיישמי את זה. כל הלקוחות שלך כועסות על הנושא הזה, זה לא תירוץ, את חייבת לענות אפילו לחצי שנייה אם את באמצע סילר או באמצע whatever, אריזה או לא יודעת מה, זה לא הולך ככה, את לא יחידה בעולם הזה וההתנהלות שלך מאוד מאוד קלוקלת. זהו. כי אני בתחילת הדרך לא היה מי שייתן לי את הביטחון הזה ויסביר לי ויגיד לי, רחלי, אל תחששי, זה בסדר, זה יכול לקרות. עברתי, עמדתי, לא הבנתי מה הבעיה אבל. מה, רגע, לא... הבעיה שלך היא כזו. את יודעת מה הבעיה שלך? שאינך עונה לטלפונים ואת חי בסרט, זה הבעיה. רגע, אתן רואות בנות? היי, רגע. היי בנות, הלקוחה שלי אצלי, ופשוט רציתי להראות לכם שלא רק לכן אני לא עונה, שהרבה מאשימים אותי שאני באמת לא עונה לטלפונים, כי אני לא מספיקה, ואתן חייבות לשמוע את הלקוחה שלי, כי היא פשוט מדהימה. מתי, מה זה אני לא עונה לך? הגזמת, אני באמצע השיוף. סיכי את גם כאן לגונן עליה, בחיית דין. אמרתי פעמיים, אני יכולה להראות לך. למה את לא חוזרת? הקמצנות אוכלת אותך. החוצפה הזאת של לקוחה לא מודיעה לנו שהיא לא מגיעה, ואתם חייבות להקשיב, היא כתבה ככה: תשלמי כפול שתיים אם תחזרי, פשוט מזעזע. יש עוד מלא בונות ציפורניים, את לא היחידה, מזכירה לך, ועדיין זה סך הכל אבקה ופלסטיק. כנסי לפרופורציות, לא עבודת קודש. עכשיו, קחי רק בחשבון שזה שיוף הכל ועבודה מחדש, וזה בתשלום, ואני חלילה לא מתעלמת, אני בשיופים פה עם לקוחה. יקירתי, אני לא אוסיף אגורה שחוקה. מלכתחילה לא אהבתי את הצבע של הלק. זה לא נכון, כי אם מלכתחילה את לא אהבת את הצבע של הלק, אז את לא היית קמה מהכיסא, את היית אומרת לי. ואז אני מבינה למה היא לא רוצה את הלק. לא קיבלתי אף מחמאה אחרי שנתיים אצלי. עבודה לא יפה וזלזול בלקוחה. חוצפה. ערב חג אני מחפשת מישהי שתתקן את הלק. כף רגלי לא תדרוך אצלך. אני שואלת אתכן, כאילו, נגיד שאתן לא מכירות אותי, זה מגיע לכתוב דבר כזה? לבונת ציפורניים, לספרית, לקוסמטיקאי, זה מגיע דבר כזה? כאילו, מה? את רוצה לאכול את כל העוגה ואז להגיד לי שזה לא טעים? אז לפחות שבחלק הזה אתם יכולות להיות אלופות, כי זה בא ממכם. כמו שאמרתי לכם, התמיכה הכי טובה שיש לכם זה רק מעצמכם. וממחר בבוקר או מעכשיו אתם פשוט אומרות לעצמכם, זה בלתי נתפס כמה אני מוכשרת. 5 גוונים. אני באמצע כזה עבודה, אז אני מצטערת על הטלפונים, בסדר. הכל בסדר, טטיאנה, הכל בסדר. משלוח עם שלי אחת הבית. בטח שלא אמרתי שאני הולכת לעשות סיפור. לא, את לא צריכה גם להגיד, אל תגידי. אז בנות, אנחנו באמצע שיעור, אתם שומעות את ענת ברקע, והמודליסטית הגיעה למילוי, ואנחנו הולכות לעשות לה מילוי. כרגע מורידים לתלק. בסדר, מאמי? תראי לי פה. אוקיי, פה לשייף את זה. ולא צריך לבנות. אתן רואות בנות, לא צריך לבנות, אפשר לעשות על שלה. בסדר, מאמי, אין בעיה.
ולא כואב, אז את יכולה לרכוש. בנות, אני רוצה להראות לכם שלקוחה חוזרת עם מכה בציפורן ויש לה שבר. בעצם האקריל נשבר. עכשיו, יש שני מצבים. יש מצב שהאקריל נשבר יחד עם הטבעית, ואז מה שנוצר, נוצר שטף דם. במקרה הזה, אם תסתכלו, יש רק שבר באקריל. אני אקרב, אני אעשה זום. יש רק שבר באקריל, ולכן לא צריך להוציא את הציפורן לגמרי. אלא בעצם מה שהיא עושה, היא משייפת. אתן רואות, ואפשר לשים מיד לאחר מכן חומר. אין לה שטף דם, זה לא פגע בטבעית, ומי שמקבלת מכה בטבעית יודעת איזה כאבי תופת אלו עם בניית ציפורניים, שבאותו רגע יש חשק רק להוריד את הציפורניים. אבל כמו שאתן רואות, מה שקורה כאן, האקריל נשבר והיא משייפת אותו. היא משייפת בעצם את הטופ שנמצא למעלה, היא סירה את הלק, ולאחר מכן היא תעשה מילוי על זה. מה, אני משייף את כל זה? לא, זהו, זה מספיק, כן. בנות, תסתכלו, אני תמיד אומרת שלא עושים מניקור עם בנייה, בגלל הסיבה שאם חלילה אנחנו פוסעות את הלקוחה, אנחנו עלולות לזהם אותה, ובטח שאתן משתמשות בנוזל אקריל, דפקת אקריל ודבק. אבל במקרה הזה אנחנו רק דוחפות את האור ומקבלות את החצי הריח היפה. אני אעשה לכם זום, וחצי הריח היפה למריחה של הלק ג'ל. אי אפשר להשאיר את זה ככה, אבל אנחנו לא מוציאות אור, זה לא, ולכן אני גם לא עובדת עם הראש מניקור העיראקי, כי הראש מניקור עיראקי הוא דוחף את האור ברמה כזאת שאני חייבת כבר מניקור, והראש העגול הזה שהיא עובדת איתו הוא יותר דוחף ומנקה מסביב. בנות מקסימות. תודה, תודה. נו, אני רוצה לשמוע שאת מרוצה מעצמך. אני מרוצה מעצמי, כן, מהעבודה. ואיזה ציפורן יפה. בנות, תראו איזה יופי היא עובדת. עדי, מותר לצלם אותך? כן. כן, עדי, רק שתבינו שהיא עובדת בגבעתיים, והיא באה כאן לחיזוקים, ותראו איזה יופי היא כבר עובדת. מה, אני אזכור את ההיסטוריה הזאת, אה? לא, ושתביני רק שאנחנו גם באמצע קורס. כאילו, עוד כמה שיעורים יש לנו. לא, אבל תחשבי, אחרי כמה שנים, ניכנס ליוטיוב, לסרטון הזה, לשיעור הזה. וואי, זה שם. היסטוריה. כן, היסטוריה. אני לכל הבנות שלי שאני מכירה כאילו מהציפורניים, אני ממליצה עליה. תודה. לא משאולות איפה את לומדת, איפה את עושה? ברגע ששמים לק ג'ל, אז לא צריך לעבות את הציפורניים ללקוחה. כי הלק ג'ל הוא גם ככה ארבע שכבות. הבייסיק, הלק עצמו שזה פעמיים, והטופ. אז לא צריך לעבות את הציפורניים, צריך לעבות בחלק שהוא יותר שביר, שהוא יותר מסוכן, שהם חוטפים שם מכה. אתן רואות שהלקוחה חטפה מכה, נהיה לה שבר באקריל, אבל הציפורן לא נשברה.
אבל בעיקרון היום, בגלל שאין לק רגיל, לא צריך לעבות ציפורניים לציפורניים עבות. וללקוחה הזו ספציפית אפילו יש גם ציפורן שהיא קצת יותר ארוכה. שואלת? איך? את אוהבת? מאוד. גם את האורך, גם את הצורה, מדהימה. כן, ואם תרצי להחליף לשפיץ, גם אפשר. את יכולה להשתולל פה. אפשר? כן. מתי ש... בפעם הבאה, בואי משהו חדש. משהו חדש. חבל שמר. בעוד שבועיים תבואי, תגידי לי, אני רוצה עכשיו שפיץ. מה אכפת לך? אנחנו נהנות מזה. טוב. Смотрю на ту руку. Еще где-то убрать. Сейчас. ואז זה יסתדר. כן. אז זהו, בנות, אתן רואות איזה יופי, סיימה את העבודה. תסתכלו על הציפורן. תראו איזה יפות. אוקיי, סבבה. אז אנחנו מתחילות עם הבסיס. איפה לקחת אותו? לא, היה לו... לקחת אותו, לא? היה לו פקק כסוף. אני יודעת, רוג'י. הנה. אוקיי. איזה צוות. אז היא בעצם שמה בסיס, שזה גם בייס, וגם יש לו גוון ורדרד יפה. מאוד יפה. שצ'יל? ברור, אין אצלי לק. גם אם את רוצה טטיאנה, אין אצלי לק, הכל לק ג'ל. יואו, זה בסיס יפה. נכון, בסיס יפה מאוד. אני מתה על הבסיס הזה. הוא גם בייס והוא גם יש לו גוון ורדרד. זה מה שאני אוהבת. גם אני. גם אני מאוד אוהבת. Мелуй? На милу? Что? На милу? Вы что на хотите? Милуй. Что вы хотите сделать? Я хочу маникюр и шлак. И педикюр и шлак. Педикюра здесь вообще не делаю. А здесь в основном дни руца тор. Для щелак в маникюр. Руца? Вы шлите, да, в основном? Лима? לג'ל ומניקיור. אין לי מקום לפני החג. צריך לקבוע תור מראש. מי אתם סיצ'רס מייסטר? יאס, תסיבה. אני לא רוצה תראו. סמוסלי, אני אהיה עם זה מרבות. אני לא שאתה בוצלו, אני לא שאתה בוצלו. אותו, אותו, אותו. ואחרי זה היא הולכת למרוח כמובן פרנץ' יפה לבן לחג, נעשה לה קישוט יפה ועדין. יפה הצבע? מהמם. טטיאנה, את יכולה לשים במכונה? בנות, תראו מה היא עושה. למרוחת פרנץ' עקום. טטיאנה, לא, אל תיבה לי, אל תיבה לי. את כולם, דבר ראשון, נכון? כן, את יכולה, את הארבע רק, רק את הארבע. היא מורחת את הפרנץ', מה זאת אומרת תקום? כאילו היא לא דואגת. ואז היא לוקחת את המכחול הדק ומסרטטת אותו בצורה מושלמת. כן, אני כבר מדליקה לך. בדיוק, תמיד היד שלך למטה. תמיד היד שלנו תהיה מפתחת ליד של הלקוחה.
צריך לשים בפלטה. ועכשיו היא מסדרת לאט לאט, לא צריך למהר. אז למי שקצת אפילו מתקשה, מי שבתחילת הדרך, מכחול דק בהחלט יכול לעזור לה להביא לתוצאה של גימור מאוד מאוד יפה לפרנץ'. את יכולה לשים טיפה על הפלטה, את רואה? ואז את לא צריכה לקחת מה... לא, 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 עם המכחול. ואז את לא צריכה כל הזמן להפסיק ולקחת. ואז כל פעם לקחת ולסדר, וזה לא אמור לקחת הרבה זמן. למי שטועה, אם זה לוקח הרבה זמן, להתחיל לסדר, ממש לא. שמים מעט על הפלטה, מהלק, מהגוון של הלק, וכל פעם עובדים. בדרך כלל אני ממליצה לעשות 4-4 ואחרי זה תאגודלים. וכמובן שיש לה עוד שכבה, אבל תמיד השכבה השנייה היא הרבה יותר קלה מהשכבה הראשונה, שצריך באמת לסרטט אותה כדי שזה יהיה מושלם יותר. ענתי, את יכולה להדליק הרגע את האור? טטיאנה, אסור לך להוציא את היד. צריכה לשים את היד, זה ג'ל, זה לא לק. יופי. את שנייה? כן, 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 כן. אבל לא, לא סיימת, לא עשיתי אגודל. אחר כך, טיפה שזה יתייבש. עכשיו עם המכחול. כן, את כל הצבע הזה, כן, את כל הנקודה הזאת למשוך. ענתי, בואי תדליקי מה מתאור. תודה. ולמשוך את כל הצבע, כן, שלא יהיה חלילה בועות. כן, רואות בנות? אז מי שמתקשה, זה בהחלט טיפ שיכול לעזור בהתחלה, למי שלא יכולה למרוח ישירות את הפרנץ' מדויק מהבקבוק, עם המכחול של הבקבוק. אז המכחול הזה הדק, ניתן להיעזר בו, וזה פשוט יוצא הרבה יותר יפה. למי שמתחילה בתחום, למי שמתקשה בתחום. מהדבק אני אף פעם לא סומכת על המדבקות, ולא משנה כמה שיגידו לי שהן חזקות. תמיד אני שמה מעט דבק, ואז מדביקה. אבל שימו לב בנות, לא לשים הרבה דבק, שלא יהיה שלולית, כי אז עד שתשימו את הטופקוט, המדבקה עלולה להתרומם מהצדדים. אז מעט, ממש מעט דבק. כאילו בעצם מה שאני עושה זה תוספת למדבקה, לחזק את הדבק של המדבקה. זהו, את יכולה להכניס את יאנה למכונה. ואנחנו נחכה שזה יתייבש. טוקות עכשיו.
מאוד יפה. תביאי את הידיים לכאן. כן. עדי, אם את רוצה לצלם את העבודה שלך. כן, אני אצלם טלפון. את זה תשאירי ככה, זהו. אבל זה רחוק מדי, לא? כן, מסדרים. תמיד אני ככה, תמיד אגנו. כן. האמת? אבל בתמונות, אחר כך זה עבודה על הטעויות.